היי, הסרטון הבא יהיה על משפט גאוס, בוא נראה את התרגיל. התרגיל הוא נסמן ב-S את חלק המישור Z שווה X הנמצא בתוך כדור היחידה X בריבוע ועוד Y בריבוע ועוד Z בריבוע שווה 1. נסמן ב-S אחד את פני כדור היחידה הנמצא עם מעל למישור Z שווה X, יהי F שווה F1, F2, F3 שדה קבוע. מהו גודלו של השטף של השדה דרך S? הכיוון המבוקש הוא כזה שנוצר את זווית של 45 בנורמה למישור ובין K, K זה הוקטור 001. מהו גודלו של השטף של השדה דרך S1? הכיוון המב טוב, בואו ככה נצייר, אני מבחינת שיהיה לי קצת יותר קל לעומת לצייר את z שווה x בתוך הכדור, טוב, z חיובי בכיוון הרגיל, אני אעשה קצת מיקסים עם x ו y ו-y אני אקח החוצה כזה, זה הכיוון הכיובי זה איפה שהכיוון החיובי בדרך כלל של ה-x ו-x אני אקח כאן שהכיוון החיובי הוא הפוך לכיוון החיובי שהייתי בדרך כלל לוקח ב-Y. זה כדי שיהיה לי יותר קל לצייר את uh, Z שווה X, אני מזכיר לכם, Z שווה X זה, uh, אתם יודעים, uh, במישור Z X זה uh, כזה ישר ב-45 מעלות, אבל אתם צריכים לתת לזה קביים במקביל לציר uh, Y. אז עוד מעט נצייר אותו, כן, תנו לזה קביים, ואז יבצע לכם המישור הזה, המישור האינסופי הזה. בוא לפני זה נצייר את הכדור, כדור זה בלבחי משהו סימטרי, אז כל כך משנה לי אפילו איך אני לוקח את הקורדינטות, ואמרנו z שווה x שוב 45 מעלות, תיתנו לזה אה, במישור ZX ואז אה, תיתנו לזה קביים במקביל לציר y, וטוב, תקבלו משהו כזה. יפה, עכשיו, ש... אם... המישור z שווה x נחתך עם הכדור הזה, אז נוצר לי פה איזשהו משהו, מעגלי, או להיות אליפסה, או מעגל, או מה את נדבר על זה. בסדר? אז זה לגבי המישור Z שווה X, מה שכלול לי בתוך כדור היחידה. בכדור היחידה, אנחנו צריכים את מה שנמצא מעל המישור הזה, אז אנחנו צריכים את החלק הזה. בסדר. דבר אחרון, מבחינת הסרטוט, אומרים לי שאני עומד מתחיל לך עכשיו פשוט מאוד את השטף הלס על המישור. הנורמל שצריך זה משהו שיהיה לו 45 מעלות. בין הנורמל של המישור, הנורמל של המישור אני רוצה שהוא יהיה עם 45 מעלות, בינו ובין הוקטור K שזה 001, אז זה 001, אני רוצה משהו על המישור שיהיה עם 45 מעלות, אז אני רוצה את הכיוון של הנורמל לכאן, כן, אם הייתי לוקח בכיוון ההפוך זה כבר הייתה זווית תקיעה, אז אני רוצה 45 מעלות ל 001, אז אני רוצה שהכיוון של ה נורמל שלי, הנורמלים שלי הוא בכיוון uh, ציר הזדח יובי, זה מה שאני רוצה שיקרה, תזכרו את זה. אוקיי, okay. uh, טוב, בואו נחזור, אני אמרתי לכם אני רוצה לחשב על, את השטף על s, בואו נאפיין את המישור הזה, ואחרי זה אני אגיד לכם עוד איזה טיפ שבאמת אפשר להשתמש בו. אני רוצה לאפיין את המישור, עכשיו בסדר, זה z שווה x, אבל מה הקשר בין הקורדינטות של x וy פה במה שכלוא בתוך הכדור? בשביל להבין מה הקשר בין הקורדינטות של x ו-y, בשביל להפין אותו בצורה מוחלטת וברורה, בוא נראה מה קורה פה בשפה, בחיתוך בין המישור ובין הכדור. כשאנחנו נחתוך אותם, אנחנו בעצם נקבל את ההיטל במישור XY, ונקבל את הקשר בין הקורדינטות של ה-x וה-y. אז יאללה, בוא נעשה את זה, תשימו במקום הזה את x. טוב, אני רואה שזה 2x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 1, זה כמעט מעגל, מה זה? זה אליפסה כמובן, זה בעצם x בריבוע חלקי a בריבוע ועוד y בריבוע חלקי b בריבוע שווה 1, זה אליפסה סביב הראשית. אה... למה זה חלקי a בריבוע? כי נו, אם תורידו את ה-2 בתורה של חצי, ומה ב... בריבוע נותן חצי, 1 חלקי שור 2 אה... פה פשוט תחלקו ב-1 בריבוע, נו. קיבלנו x בריבוע חלקי a בריבוע ועוד y בריבוע חלקי b בריבוע שווה 1. זה אליפסה שהקודקודים זה פלוס מינוס ב-x עם פלוס מינוס ה-1 חלקי 3 2 וב-y פלוס מינוס 1. אליפסה סביב הראשית. יאללה, אז בוא נאפיין את המישור הזה סוף סוף. אוקיי, אז זה z שווה x והקשר הבנו אותו מה ההיטל בין מישור xy בין x ל-y זה ש-2x בריבוע ועוד y בריבוע אם אני רוצה את השפה הזאת, אז זה 2x בריבוע ועוד y בריבוע שווה 1 אם אני לא רוצה רק את השפה, אני רוצה את הבפנים, אומרים שזה חלק המישור שנמצא בתוך כדור יחיד, זה עם החלק פה בפנים, אז אני צריך את 2X בריבוע ואת Y בריבוע, קטן שווה מ-1, כי אני רוצה, עם הבפנים. אז זה המישור שלנו, מה שכלוא בתוך הכדור. נהדר, בוא נחשב את השטף עליו, אחרי שאפיינו אותו בצורה כל כך ברורה. אה, כמה דברים. האמת שיכולתי גם בלי לאפיין אותו איכשהו פה, עם השדה שיש לנו, אה, יכולתי לחשב את השטף. וזה בלי לעבור לשטף בצורה ישירה. אני הולך לעשות את השטף בצורה ישירה, אבל יכולתי להימנע מזה, אני אגיד על זה מילה אחת. שימו לב שכשאני נמצא על z שווה x, אני טוען שעל z שווה x הצורה שנוצרת לי פה, נכון שההיטל שלה הוא אליפסה, אבל אני טוען שהצורה שנוצרת לי, העקומה המישורית שנוצרת לי פה בחיתוך בין הכדור והמישור הזה, היא בעצם מעגל, זאת אומרת, אם הבפנים זה יהיה עיגול. מפתיע קצת, אבל למה זה באמת נכון? שימו לב שנקודה 0,0,0 נמצאת על המישור Z שווה X, זה בתוך העקומה המישורית הזאת, ומה מאפיין לי את העקומה המישורית הזאת, שהיא הייתה חיתוך של הכדור והמישור Z שווה X. עכשיו, אם היא החיתוך, אז כל הנקודות פה על השפה נמצאות על הכדור, אבל מה מאפיין את הכדור? זה קבוצת הנקודות, זה הרי היה כדור ברדיוס 1 סביב הראשית, אז כל הנקודות פה, היות והן נמצאות על הכדור, המרחק שלהן מהראשית מ-0,0,0 הוא קבוע, הוא 1. אז יצא לי פה, יש לי פה עקומה מישורית על z שווה x, שכל הנקודות האלה יש להן מרחק קבוע מ-0,0,0 שנמצא על המישור שהוא 1, מה שאומר אם זה עקומה מישורית והמרחק שלה מנקודה הוא קבוע, אז <עק> הדבר הזה הוא מעגל ועם הבפנים זה עיגול. זה עיגול ברדיוס 1 על המישור Z שווה X, כן? שההיטל שלה יוצא אליפסה, ההיטל שלה במישור XY וכו' וכו'. עכשיו, אם אתם שואלים למה זה עוזר לי בשביל להימנע מצורה ישירה, טוב, אם כבר הבנו שזה צורה שהיא עיגול, אז אתם יכולים לעשות, לא לעבור בכלל לצורה של חישוב ישיר, לא לעבור לאינטגרל כפול, אלא להישאר בצורה של F כפול הנורמל מנורמל. בעצם, זה מעביר אתכם אינטגרם משטחי מסוג ראשון ולחשב את זה משם בגלל שהשדה קבוע, תוכלו לעשות את החישוב כי בסוף תוכלו להגיע, אחרי שתוציאו שם קבוע מספרי בגלל ה-F כפול N, תוכלו להגיע לשטח של העיגול הזה, בסדר? כפול ה-F כפול N שהוצאתם אותו החוץ, ה-F כפול N מנורמל צריך להגיד, אבל זה אם אני נשאר באינטגרם משטחי. אני אומר לכם, אני לא אעשה את זה כי לא יודע אם... כולם מבינים את הצורה הזאתי על המישור z שווה x, אז אני הולך לחישוב ישיר, ובשביל חישוב ישיר, כשאני מזכיר לכם אני עובר לאינטגל כפול, אני צריך שלושה דברים. אני צריך להתחיל בנורמל. עכשיו המשטח שלי, עם כל הכבוד לאבטון המדויק, הוא קודם כל זה נמצא על z שווה x, שזה משטח מהצורה z שווה fxy, ואני צריך להזכיר לכם את הנורמל שלי, שהוא יהיה בכיוון החיובי של ציר הz. אז אם זה z שווה fx y ואני רוצה בכיוון החיובי של ציר הz יש לי נוסחה לנורמלי מינוס fx מינוס fy 1. במקרה שלנו שאני גוזר לפי x זה 1 אם המינוס זה מינוס 1, פי Y זה 0 ואחד נשאר 1. יפה, זה הנורמל שלי בכיוון החיובי של ציר הz. זה היה 1, אמרתי שלושה שלבים נכון? שתיים, אני צריך לעשות מכפלה סקלרית עם השדה שלנו, לנו יש שדה קבוע, יאללה, בוא נכפיל, ואם צריך אנחנו נזהות אותו על המשטח Z שווה X, אבל אני לא צריך לזהות שום דבר, זה סתם, המכפלה פה סתם יוצאת לי קבוע מספרים, היא נוספת 1 ועוד F שלוש. אז זה היה שתיים. עכשיו בשביל להרכיב את האינטגרל ולפתור, אני צריך גם שלוש, אני צריך את ההיטל במישור XY, אבל יש לנו, עשינו אותו כבר נכון, הוא האליפסה. אליפסה ש... אליפסטרסיבי הראשית שהקודקודים שלה בפלוס מינוס 1 חלקי 2, ב-X וב-Y פלוס מינוס 1. טוב, אז אני מוכן, אמרתי לכם 1, 2, 3, יאללה בואו נרכיב, אז אה, אני עובר מ-F כפול n, אמרתי לכם אם הייתם מזהים על Z שווה X בדיוק איזה צורה יש לכם, אז הייתם יכולים להישאר פה, כי פה אתם הוציאו אותו החוצה ואז היה שטח של ה... אם הבנתם שזה עיגול, השטח של העיגול. אה... אבל אמרתי לכם, לא שמחתי על זה ש-100% מזהים את זה, זה קצת טריקי, אז אני עשי, הלכתי לחישוב ישיר, ואנחנו הולכים לעשות את האינטגל הכפול על ההיטל. ההיטל שלנו זה ההיטל של האליפסה, F כפול N, זה לא N מנומן הרצן, נכון? זה F כפול N, זה מינוס F שאני עובר לאינטגל כפול N, כן. זה מינוס F1 ועוד F3. טוב, עכשיו הגישה שלנו היא די דומה למה שאמרתי לכם פה, עדיין אני אוציא את זה החוצה ואני אעשה שטח, הפעם אבל זה שטח ב... אם אני עושה את זה על ההיטל במישור XY, בחישוב ישיר, שטח שלנו זה שטח של אליפסה. אז יאללה, תוציאו את זה החוצה. זה באמת שטח של אליפסה, דיברנו עליה בדיוק בצורה ברורה, ואם אתם שואלים מה זה שטח של אליפסה, שטח של אליפסה זה פשוט A כפול B כפול שטח של uh, מעגל ברדיוס 1. מעגל ברדיוס 1 זה Pi 1 בריבוע, A ו-B שלנו זה 1 חלקי 3-2-1, ו אז A, B. פאי, אם תרצו כפול 1 בריבוע, אז זה יהיה השטח פה. מינוס F1F ועוד F3 היו בחוץ. טוב, מצאנו את השטף על S. זה על המישור Z x שכלוא שם בתוך הכדור. כדור היחידה. יפה. אז uh, גמרנו עם החלק הראשון, ואנחנו עוברים לחלק השני, לחשב את השטף דרך S1. Uh, עכשיו, אני מזכיר לכם, מקודם המישור שלי זה היה הכיוון של הנורמה שלנו. שלא, מקודם, על ה-z שווה x, אבל לא מבקשים בכלל על המשטח הזה, על המישור, מבקשים על החלק הזה של הכדור שנמצא מעליו. ואנחנו רוצים שהכיוון יהיה מהראשית החוצה, זאת אומרת, למעלה. אוקיי, אה, לא בא לי לעשות ש... ששטף ישיר, כי אני כבר זוכר שעשיתי את השטף על המישור, אבל לא בכיוון הזה. זאת אומרת, כן בכיוון הזה, אבל... אה, אני לא, רוצה, אני לא רוצה אותו עכשיו בכיוון הזה, אתם יודעים למה? כי אני רוצה להשתמש ככה, אני רוצה אה, להשתמש במשטח הזה בשביל לסגור את החלק הזה של הכדור, אה, ואז להשתמש בגאוס, אבל אני לא רוצה את זה בכיוון של ה... זה היה, זה היה הכיוון שלי מקודם. אם אני רוצה להשתמש בגאוס, אני צריך לקחת אותו בכיוון החוצה, אז אני צריך לקחת אותו בכיוון הזה. אז אני אקח את אותו משטח, אבל בכיוון, החו... בכיוון הפוך למה שהיה מקודם, קודם זה היה 45 מיליון שעבר. דוד תקה, אני רוצה שזה יהיה בכיוון ציר ה-Z השלילי, ולא כיוון ציר ה-Z החיובי. למה? כי אני רוצה שהנורמלים שהנורמל שלי, שלי יצביעו החוצה. עכשיו, מה יעזור לי הגאוס? אני אעשה חישוב עכשיו עם גאוס, והדיוורגנץ כמובן, בגלל שהשדה קבוע, יעשה לי חישוב מאוד מאוד פשוט. ואז אני צריך להוריד את החישוב של השטף על המשטח הזה, שהרגע הוספתי אותו בשביל לסגור את הכדור. אבל עשיתי כבר את החישוב על השטף, ועשיתי את החישוב על המשטח הזה בכיוון הפוך, אז פשוט נצטרך להוסיף מינוס לתוצאה. אז במערודה לא יהיה לי בעיה. אז יאללה, נו. בואו נעשה קודם כל, כל את הדיוורגנט, בשביל זה נשתמש בגאוס. אני אה, לקחתי את המשטח שלי בכיוון שיתאים לי, את הסגירה של המשטח שלי, כן? זה סגירה של הכדור, סגירה שתעזור לי שכל הנורמלים יצביעו החוצה. אז אנחנו מסתכלים על מינוס s איחוד s1, נגיד שזה משטח חלק למקוטעין סגור בנורמל חיצוני, סידרתי פה שהסגירה תהיה באמת, אה, תמשיך את הנורמל חיצוני, בכדור גם ככה סידרו לי אותו שהוא יהיה חיצוני. השדה שלי הוא רציף, הוא בעל נגזרות חלקיות רציפות PX, QY ו-rz, עלו בתוך המשטח, האמת בכל המרחב, כי זה סתם שדה, אה, אמרנו שזה שדה קבוע. ולכן משפט הדיוורגנץ מתקיים, ובמקום לעשות את השטף על הכדור ועל המשטח, אני אה, יכול לעשות את האינטגרל המשולש על הדיוורגנץ. עכשיו, אני, בדרך כלל זה יוצא לי יותר קל עם השדה קבוע. טוב, תראו מה זה קל, זה טריוויאלי, אפשר להגיד, כן? כי הדיוורגנץ, אמרנו, זה PX, Q, Y, Z, אז אני צריך לגזור את הקורדינטה פה לפי X, כאן לפי Y, כאן לפי Z, אבל זה קבוע, אז הכל פה זה אפסים, אז זה יוצא 0 ועוד 0 ועוד 0. זה יוצא 0, ולכן אנחנו בעצם צריכים לעשות את אינטגרם 3 של 0, טוב זה 0. אז הדיברגנס, הגאוס, נתן לי משהו מאוד מאוד פשוט. אז גאה נתן לי משהו מאוד מאוד פשוט, ועכשיו אני רק צריך, אתם יודעים, לקחת את השטף הזה, אבל כבר חישבתי אותו, חישבתי אותו בכיוון הפוך, כאילו ב-45 מעלות, אז אני פשוט צריך להוסיף, אם לקחתי את זה בכיוון הפוך, להוסיף מינוס לתוצאה שקיבלנו. אז okay. מה היה לנו פה? היה לנו גאוס, שהוא שווה לשטף על ה... משטח מקודם רק עם כיוון הפוך, ושטף על הכדור בכיוון שהם ביקשו. זה אמרנו 0, זה מקודם חישבנו, אבל בכיוון הפוך, אז פשוט תוסיפו מינוס לתוצאה, וזה מה שאנחנו מחפשים. יוצא לי שהשטף בכיוון שהם רוצים פה, הוא בדיוק יוצא כמו השטף אחרי שתעבירו אגף, כמו השטף על S, לא בכיוון הזה, השטף על S בכיוון שהיה מקודם. זה פשוט אותו דבר. זה רבותיי מסיימנו את התרגיל, שיהיה לכם הרבה הרבה בהצלחה. יאללה, חתכתי.